למה אני מוחא כפיים כשאני מדבר? האם אני בן 90? וכשכולנו החלפנו... את הת... סליחה. אני לא זוכר את המשפט המוזר הזה, משהו בו לא עובד. עמק! אני מיוזה. אני לא מוזר לך. תנסו. עוד אחד! סליחה, חוק... אי אפשר לעבוד. אבל עוד נחזור לזה. להם פחות הצליח. חושבים שאתם יכולים? רוצים להיות היוטיוברים הבאים של כאן? צלמו סרטון באורך של עד 2 דקות בנושא שמעיף אתכם. ספרו לנו מי אתם, עלו ליוטיוב ושלחו קישור ל-nh@kan.org.il.